היום גזר כבוד השופט וינוגרד את גזר הדין של 9 נאשמים בפרשת המרמה החמורה ביותר בתחום התמיכות הממשלתיות שנוהל אי פעם בארץ. המורשעים הורשעו במרמה בהיקף של 24 מיליון שקל באמצעות 25 עמותות שונות. במסגרת התיק נתפסו 1,650 תעודות זהות מזויפות שאפשר לשחק איתם חמישיות. על כל 5-6 תעודות זהות מזויפות הופיעה אותה דמות. כבוד השופט וינוגרד קבע שהעונש למעורב העיקרי מתתיהו הירשמן יעמוד על 5 שנות מאסר ולמטה כל איש על פי חלקו. מדובר בעונש שונה, קל יותר ממה שאנחנו טענו בטיעונים לעונש. אנחנו נלמד את גזר הדין, נתייעץ עם הממונים עלינו ונשקול את צעדינו. מדובר בתיק חריג מבחינת ההיקף שלו, תיק דגל של המחלקה הכלכלית בפרקליטות המדינה. התיק הזה התחיל ברעש גדול עם תקוות גדולות וציפיות מאוד מאוד גדולות מבחינת הפרקליטות, ששמה לעצמה מטרה עליונה להריץ את התיק הזה קדימה ולתת לו דחיפה מאוד מאוד גדולה. מדובר בפרשייה סבוכה מאוד שהתנהלה על פני הרבה מאוד שנים. אנחנו ליווינו את הנאשמים פה במהלך תקופה מאוד ארוכה. התיק הזה נשמע ברציפות 3 פעמים בשבוע במשך מספר שנים. אנחנו שמחים שבית המשפט בסופו של יום קיבל את הטענות שלנו ובסופו של דבר נתן לתיק את הפרופורציה הנכונה, הושיב אותו בפרופורציה הנכונה, עם כל הצער והכאב בכך שהנאשמים צריכים עדיין לרצות עונשים שגזר עליהם בית המשפט. אנחנו סומכים את ידינו על גזר דינו של בית המשפט. יש לנו עדיין עבודה לעשות בלימוד של גזר הדין. נראה מה נעשה בהמשך.